שמי דוקטור גובר אלכסנדר. במרכז רפואי מאיר, במרפאת רוט, קיימת מרפאה תומכי נשימה במסגרת המרפאה שלנו. המרפאה הזו ברשותי מרכזת ונותנת מענה לחולים הנזקקים לתמיכה נשימתית ושינה פולשנית או מתן מענה לחולים מגיעים לייעוץ. נוהלי הגעה למרפאה זהים לנוהלי מרפאה הקיימים. ברצוני להרחיב מעט בנושא הנשמה לא פולשנית. הנשמה בלחץ חיובי והנשמה בלתי פולשנית תופסים כמעט שני שליש מכל השיטות הנשמה בכל העולם. התפתחות טכנולוגית בעשור האחרון זה התפתחות של ניטור של נתונים של הנשמה של החולה, כלומר ניטור של רמת החמצן ודו תחמוצת הפחמן אשר אנחנו מפרישים. היום ניתן לנטר את החולה בצורה בלתי פולשנית, בלי דקירות, לנטר לאורך כל תהליך של התאמת מכשיר הנשמה אשר גורם לשיפור של תנאי התאמה של המכשיר, הרבה יותר מהיר, הרבה יותר מדויק והרבה יותר קל. יתרונות של הנשמה בלתי פולשנית הן גדולות. בעבודות מבוקרות הוכח שהנשמה בלתי פולשנית מורידה ב-28% את הצורך באינטובציה או בהנשמה פולשנית, מורידה ב-10% את התמותה בתוך כותלי בית חולים ומורידה את אורך השהייה של החולה בטיפולי נמרץ ב-4.5 ימים. הדבר עוד יותר בולט בחולי COPD. אנחנו יודעים שבעולם המערבי, איפה שיש עישון וגם בעולם לא מערבי, מתפתחת מחלה שקוראים לה COPD, שתופסת היום מקום שלישי בתחלואה של כל האוכלוסייה, ודווקא בקבוצה הזו הנשמה בלתי פולשנית עוד יותר יעילה. היא מורידה את הצורך באינטובציה ב-34%, כלומר בשליש, משפרת את מורידת התמותה ב-12% ומקצרת את ימי אשפוז ב-5.5 ימים. הנשמה בלתי פולשנית, בגלל השיפורים הטכנולוגיים, ניתן ליישם גם בבתי חולים וגם מחוץ לכותלי בית חולים. בכותלי בית חולים הדבר שיפר את הטיפול בטיפול נמרץ ואפשר גם להקים יחידות שהן מצריכות פחות כוח אדם, כלומר להוזיל את הטיפול בחולים ולשפר את האיכות של הטיפול. מחוץ לכותלי בית חולים אנחנו יכולים לתמוך, לתת תמיכה נשימתית לחולים שתלויים בעצם 24 שעות במנשם, וגם לטפל בחולים שמצריכים רק תמיכה חלקית או רק למספר שעות, כמו למשל סיפאפ לשעות הלילה, לחולים עם תסמונת דום נשימה בשינה. מטרת מרפאה זה לחנך את הצוות הרפואי וגם להדריך את החולים בשימוש במכשירי הנשמה, הטמעה של שיטות חדשות להנשמה ביתית והנשמה בתחומי בית חולים, וכמובן לטפל בחולים. תודה רבה.